אני שמחה להתחיל את המפגש שלנו היום. שמי דוקטור נילי ברויר, אני מהמרכז ללימודי מוגבלות. לפני שאני אספר קצת על המרכז ועל המפגש של היום, אני רוצה רק לעדכן שיש לנו אופציה של כתוביות, של תמלול, שילווה אותנו לאורך כל המפגש. התמלול הזה בעצם נוצר גם כדי לאפשר נגישות נוספת למפגש, לאנשים שיכולים בעצם לעקוב אחרי הכתוביות ולקבל את התמיכה הנוספת הזאת. וגם בחלק הראשון של המפגש, ההרצאה הפותחת היא באנגלית, ככה שזה גם הולך להיות אמצעי לתרגום לעברית, ככה שכל מי שמעוניינת לקבל את האפשרות הזאת יכולה למצוא את זה בסיסי שבתחתית המסך, בתפריט. תוכלו לפתוח את זה ולראות. אנחנו גם מכניסות לצ'אט את הפירוט על איך אפשר לאפשר את זה. אז כמו שאמרתי, שמי דוקטור נילי ברויר, אני מהמרכז ללימודי מוגבלות. המרכז קם תחת בית הספר לעבודה סוציאלית בשיתוף פעולה עם ג'וינט ישראל, מתוך כוונה לקדם את השיח והחשיבה והמחקר הביקורתי, בעצם סוג של שדה בין תחומי שמבקש להציף סוגיות מורכבות ולדבר עליהם באופנים חברתיים, כלכליים, פוליטיים, תרבותיים, ולא להישאר אך ורק במסגור היותר מקובל של שיח של רפואה, של טיפול, של שיקום, אלא להרחיב את הספקטרום. ולאור המציאות שאנחנו נמצאות בתוכה, אז נוצר סדרת המפגשים הזאת שאנחנו עכשיו מקיימים את המפגש בתוכו, שעוסקת במוגבלות בצל המלחמה. לאורך השנה האחרונה אנחנו בעצם מקיימים מפגשים שונים שעוסקים במלחמה ומוגבלות, והמפגש הזה הוא מפגש החמישי כבר בסדרה, שהמוקד שלנו היום זה אנשים עם מוגבלות שכלית בעיקר, ויהיה גם זווית מרכזית של תיאטרון, של מרחב התיאטרון כזירה שגם מאפשרת ביטוי עצמי לאנשים עם מוגבלויות, וגם מעלה את הנראות וחושפת אותנו לעדויות בגוף ראשון של האנשים עצמם, וגם כשיטה מחקרית לנסות ולאסוף מידע מה קורה עם אנשים עם מוגבלויות ועם מוגבלויות שכליות במציאות מורכבת וטעונה כמו המלחמה שאנחנו חוות פה וכמו המלחמה שמתקיימת ומתרחשת באוקראינה. אז הולך להיות לנו במסגרת המפגש היום שני חלקים, שתי הרצאות שונות, אחת ממוקדת באוקראינה ואחת שנייה ממוקדת כאן בהקשר הישראלי, ולאחר מכן אנחנו נפתח דיון. אז לפני שאני מציגה את הדוברות והדוברים של ההרצאות שלנו היום, כן אני רוצה להוסיף ולהגיד שהצ'אט זמין לכם לאורך כל המפגש, מוזמנות ומוזמנים להגיב ולשאול שאלות לאורך המפגש בצ'אט, ואפשר להתדיין בזה. זה סוג של פלטפורמה שמאפשרת שיח לאורך כל המפגש, ובשלב של הדיון אנחנו גם נוכל לאסוף שאלות וסוגיות שעלו בצ'אט ולפתוח את זה לקהל הרחב כדיון, גם בדיבור. סוגיה נוספת שככה לפני שאנחנו עוברות הלאה, זה שאנחנו רוצות לעדכן בפעילות שתתרחש בעצם עם תחילת הסמסטר, קורס שאנחנו מקיימים תחת בית הספר לעבודה סוציאלית לסטודנטיות לעבודה סוציאלית, וגם פותחים את זה לקהל הרחב דרך הזום. אז מוזמנות ומוזמנים לעקוב אחרי הפרסומים שלנו על קורס שהולך לעסוק אנשי מקצוע וטיפול באנשים עם מוגבלויות מזווית יותר חברתית ביקורתית. ההזמנה מפורסמת עכשיו בצ'אט, ואפשר שם לקבל את הפרטים היותר מפורטים, גם על תאריכים וגם נושאים. אז מי שלא רשום כבר אצלנו ברשימת התפוצה השונה, או עוקבים אחרינו בפלטפורמות השונות של המרכז ללימודי מוגבלות, אז אנחנו נעדכן גם בהמשך בפרטים האלה, ונשמח מאוד שתצטרפו לרשימות שלנו. ועם כל זה אני שמחה מאוד להציג כבר את הדוברת הראשונה שלנו במפגש, דוקטור חנה זרמבה-קוסוביץ, שהיא חוקרת סוציולוגית, עמיתת מחקר במחלקה לאנתרופולוגיה חברתית במכון האתנולוגי באקדמיה הלאומית למדעים של אוקראינה.
היא שותפה מובילה בפרויקטים מחקריים שונים ומגוונים, ביניהם Warpath, סיפורים על הצלה של אנשים עם מוגבלות במהלך הפלישה הרוסית מאוקראינה. פרויקט אחר זה אומנות לכולם, שמירה על זכויות תרבותיות של אנשים עם מוגבלות באוקראינה. פרויקט של אתם יכולים להאמין, ההיסטוריה של אנשים עם מוגבלויות מ-1945 עד ימינו 2020, גם בגרמניה וגם באוקראינה. ופרויקט נוסף זה היו ראשונים, סיפורים של פעילים אזרחיים למען זכויותיהם של אנשים עם מוגבלות, עקב מוגבלות שכלית באוקראינה בשנות ה-90. דוקטור חנה היא גם מחברת שותפה של הספר History is not without us, ההיסטוריה היא לא בלעדינו, שעוסקת בהקמה של התנועה לזכויות אנשים עם מוגבלות באוקראינה. הספר הוא בשפה האוקראינית, אבל ייתכן ויש גם פרסומים שמלווים את המחקרים השונים האלה, גם באנגלית, וכדאי לחפש ולמצוא. מי שירצו אגב את הפרטים היותר מפורטים, אנחנו נשמח לחלוק. אז חנה, אני מעבירה את הבמה אלייך. Thank you. Good afternoon for everyone. Thank you for the invitation to the seminar and sharing my research findings. I will describe myself firstly. I'm a woman. I'm 33 years old. I have light skin, blue eyes. I have light brown hair, square hair. Also, I wear pink sweater. I'm sitting in my kitchen, behind me white wool and wooden shelves. As Neely mentioned, my research interest includes history of disability in Ukraine during 1980s till today, also the daily lives of people with intellectual disability in Ukrainian society. And also my ongoing project is about the experiences of people with intellectual disability during the full-scale Russian invasion. Today I will present the first research findings of this ongoing project. I will share the presentation with you. Yeah. Do you see presentation? Great. Yes. Firstly, I want to have just a few words about the history of Russian-Ukrainian war. This war began in 2014 with the occupation of Crimea. You can see Crimea here below. In a few months, a puppet Donetsk People's Republic and Luhansk People's Republic were created with the help of Russia. Around 4 o'clock Kyiv time on February 24th, 2022, the President of Russian Federation, Putin, announced a special military operation with the so-called purpose of demilitarization and denazification of Ukraine. In just a few minutes, missile strikes began all over the territory of Ukraine, including not far from Kyiv. Russian troops invaded Ukraine near Kharkiv. You can see here Kharkiv, Sumy, Chernihiv, Kyiv, and Kherson. They entered from Russia, Belarus, and occupied Crimea. At that time, I was sleeping in my house in Lviv. It's the west part of Ukraine. I woke up to messages from my colleagues, most of whom have disabilities and who were in Kyiv at the time. Even they heard explosion in the city. Already from the first day of the full-scale Russian invasion, I joined the rescue of people with disabilities. I was
involved to evacuate people from Lviv to a Ukrainian-Polish border. Also, I'm looking for temporary shelters for people with disabilities in Lviv and Lviv region. In the first months of the full-scale invasion, I analyzed the social media of 4 civil organizations that provided daily care services for people with intellectual disabilities, and kept in the touch with some of people that whom I know before. That is, I kept diaries where I writing, recording such communication, and also my reflection about volunteering work. At that time, the civil organization whose pages I followed reoriented their work. They stopped providing usual social services for a while. Instead, they began to deal with rescue IDPs with disabilities, providing humanitarian aid, expanding the network of contacts abroad for rescue, and sharing short stories about the daily lives of people who received social services until February 24th. From May 2022, I have started interviewing people with intellectual disabilities and their caregivers, mostly parents, about their everyday life during the war. Prior to that, my colleagues and I discussed for more than 1 month how to interview people about ongoing traumatic experiences in a generally methodologically correct way, especially when the researcher is going through the same traumatic experience. Actually, me and my colleagues decided to approach interviewing in several stages. Firstly, I communicate with potential narrators and present our research. I talk about the purpose of research, how I would use the data, and also I ask the person if he or she wanted to remain confidential and anonymous. If the narrator agreed, then after a while, I returned to agree the time and date of the interview. Even before the recording, I again repeated all the information about the study and also emphasized that it's possible not to answer to any question without explanation the reason or interrupt the interview in any time. An additional option was to seek the psychological help if needed. I contacted with a partner organization which provides psychological support for people with disabilities during the war. Also, I developed the questionnaire in a plain language. The object of my study is people with intellectual disabilities who didn't leave their homes, who became IDPs, and who became refugees. And I started research among these people who lived in families. But last year I expanded my research group. I'm also currently interviewing people with intellectual disabilities who used to live in various institutions in Ukraine and now receiving support living services. Interviews take place online and offline, and I conduct online interviews in Lviv and Lviv region. This region doesn't often suffer missile attacks, but when I choosing a recording space, I'm wondering if they have shelter. Also, in the end of 2022, I put the interviewing on hold because I was exhausted and
I noticed that my interlocutors no longer have such enthusiasm to share their experiences. Therefore, I returned to the observation method. I have started volunteering in one of the organizations which provides daily care for people with intellectual disability. Also, last year, I joined the integration theater stone thesis paper, where actors with intellectual disabilities and without intellectual disabilities develop a theme of conflict, also socialized with each other. Yeah, this is photo from our meeting. Also, what are my first research findings? The study of disability and war in Ukrainian academic environment has just begun with the study of the experiences of veterans of the anti-terrorist operation, which began in 2014 after the Russian aggression. A little more than 2 years after the full-scale invasion, a number of studies have appeared on disability and Russian-Ukrainian war. The main developments were prepared by civil organizations. They conduct reports about the experiences of people with disability, especially women, during the war, the quality of social services. Also, they checked accessibilities of shelters and special buildings for IDPs with disabilities. And also a lot of veterans organization developed and they prepared research about the path from injury to return to the community of veterans and the caregiving practices of loved ones of veterans who became disabled as a result of war. Analyzing the results of my research, I can highlight 3 types of experiences of people with intellectual disabilities in Ukraine during the Russian-Ukrainian war. First one is victims of war. Second, those who save themselves. And third is active participants. And let's go to the first experience, victims of war. People with intellectual disabilities after the full-scale invasion faced firstly the unavailability of information about the creating safe conditions, handling in case of shelling and use in general, in easy to read or plain language format. The second, they depends on the decisions and opinions of others, mostly caregivers who are often older, and they also can join some appropriate information about the war, especially when we talk about people who live in the village, in the countrysides. Some adults with intellectual disabilities still don't know about the war because their parents guard them. Also, very big problem is unavailability of shelters. On the slide, you can see the quote of mother who has adult daughter with complex disability. And she explained how they stay during the air alarm near the house because the shelter was inaccessible and it was dangerous to go in, and it was really unexpected what would be how they will go out because there were a lot of stairs.
Also, the next challenge was reduction of opportunities of socialization due to the suspension of workshops and organizations that provide daycare for people with intellectual disability. Some of those who evacuated could not find the environment to socialization like the same organization who can provide the daily care for them. Also, the next challenge is limited access to necessary medicine, rehabilitation services, and humanitarian aid. You can also see on the slide the quote of parents. זה כבר היה, קראתי את זה. Everything is okay? Yes, please go on. Sorry. You can see the quote of parents who have two children with disabilities. They lived under the Russian occupation for 5 months, and it was so dangerous to take some medicine for one of their son. Actually, they went through a certain post, Russian post, just to get to the pharmacy. Also, the last challenge that I highlight is deterioration of the psycho-emotional state, and it can affect a manifestation of violence, both towards a person with intellectual disability and from a person with intellectual disability. And this is a screen from the post by mother of the boy with complex disabilities who reported physical abuse from him. The second experiences that I found is this who save themselves. The interlocutors with whom I managed to communicate had different rescue experiences that I mentioned before. Some of them stayed at home, some evacuated to other regions of Ukraine, became IDPs, and some of them evacuated abroad, became refugees. As already mentioned, the decision to evacuate was made most often by caregivers, but there are some exceptions. אנשים שברחו מאוקראינה, מעזה. In the slide, you can see a quote from parents that I mentioned before who have two children with disabilities. This is how they recall the way of evacuating from the territory which was occupied by Russian to the territory which controlled by Ukrainian militaries. They stay more than 1 day in the really long line. There were 250 cars. It was in the mid of summer. It was like 40 degrees, and it was really difficult. They didn't know what to do actually. And you can see the photo of their car. In this car, evacuate 6 people, 2 adults and 4 children. Two children have disability. Actually, when this family evacuated to the west part of Ukraine, they passed this car to volunteer needs. Also, as these people with intellectual disabilities who have experiences of evacuation survived it with someone who they are relatives. Most often that person is their mother.
The person Narbi was responsible for collecting the emergency suitcase, evacuation logistic, finding volunteers or shelters, accessible shelters, and finding humanitarian aid. Also, in the end of September last year, I met a man with intellectual disability who was escaping the occupation on his own. At the beginning of March 2022, the man's native town was occupied by Russian troops. It became threatening at home. Some residents became collaborators, and the man openly expressed his disapproval and criticism to them personally, putting himself in danger. In addition, the occupiers engaged in vandalism, looting, and destroying the property of local residents. Actually, the man witnessed the killing of the civilian by Russian troops. It was after this incident that the man decided to leave the occupation. He tried to convince his mother to join, but he failed. Therefore, he set off on his own. He took only money with him. Moving through the woods, he passed the stretch marks and ended up at the Russian checkpoint. You can see the second quote on the slide when this man recalled this experience. The Russian soldier got out of the car, approached me, pulled out a gun and put it to my head. He took me and like this, two. It was he who scared me like that. And then he says, "Get on your knees." He asks, what do you have in your pocket? I had some money for the trip and a bank card. And you know, I'm smart. I hid everything in my socks. Who knows where they will look? End of the quote. Later, the man managed to get to the territory controlled by Ukrainian military. It was they who contacted by volunteers who evacuated the man to Zaporizhia. Zaporizhia is this big city near front line. And part of Zaporizhia region occupied by Russian militaries. He recalls how he was shaken all the way to Zaporizhia, and after his arrival, from the fear and stress he expressed. You can see the quote on the slide. I start quoting. When I arrived in Zaporizhia, I was shaking. I was very scared. Maybe God said to me, maybe my dead father sees me. Maybe he said to me too. The end of the quote. After spending several days in Zaporizhia, he realized that the city was constantly under attack and that he needed to find a safer place. With the support of the same volunteers, he went to Lviv. Now he lives in the shelter for IDPs. In the photo, you can see the sleeping place of this man in the shelter. Also, a bright example of self-rescue and subjectivity is the decision of one of my young 18 years old interlocutor who was evacuated from occupied Kherson. It's the south of Ukraine, abroad, and then returned to the residential institution in Ukraine. There she met a civil activist who were looking for residents for assisted living facility. The girl found out their number and she persuaded them to pick her up from the residential institution. The girl has been living in such a house for 6 months and knows I didn't want to go back to her son anymore. It's not my life, it's theirs. I already have a good time in Lviv. I'm already calm. Also, the third experiences that I highlight
from my research is active participants. When talking about the war or emergency situation, people with disabilities are rarely responded as actors. The concept of active participation and involvement of people with disabilities during war appeared under the influence of use of the human rights model of disability. Actually, the events of the modern Russian-Ukrainian war strengthen the concept of effectiveness of people with disabilities in crisis situations. After some pause, organizations that provide daycare for people with intellectual disabilities have resumed their work. People with intellectual disabilities try to volunteer there. You can see on the slides they view camouflage nets, make trenches, trench candles. Also, they prepare energy bars, cakes, and making dumplings for military. Also, abroad, some of them join action in support of Ukraine during the war. Also, participation in the integration theater is also kind of active participation. As I mentioned before, 6 people with intellectual disabilities and 6 people without disabilities participate in the theater. Also, our performance, rock, scissors, paper, contains the idea of the conflict, but our director didn't plan to focus on the topic of the Russian-Ukrainian war, but working separately with stone, paper, and scissors, the actors turned to this topic. The performance included scenes where the following words were present. For instance, I'm a stone, this is war hurts me. I'm a stone, I would like the war to end as soon as possible. I have light inside and faith in the victory of Ukraine. I want to talk a little bit how during the war changing are going the deinstitutionalization reform. After the start of the full-scale Russian invasion of Ukraine, the problems caused by institutionalization in Ukraine become even more visible. According to the information provided by National Social Services of Ukraine, as of January 1st, 2023, there were 260 boarding houses and psychoneurological boarding schools. In total, about 41.8 thousand people received social services in these institutions. And full-scale invasion only highlight the problems of the residential institution in Ukraine. There were obstacles of evacuation, which is a group evacuation that often required the involvement of assistive technologies, limited access to medicine, food, and necessary assistance during hostilities, occupation of the first week of full-scale invasion, the lack of professional medical, psychological, and legal services. On the slide, you can see the quote of one of the respondents. She spent the first week of full-scale invasion in the psychiatric hospital near Kherson. Kherson was occupied in the first days of the full-scale invasion. Actually, she mentions that there were no information about the war, also lack of food,
lack of electricity, of medicine. And also they really didn't prepare shelters for people. They stay in the room during the air alarms. It's a big quote, maybe. Hannah, you have 3 more minutes. Okay, I'm finishing. Actually, I managed to interview 3 narrators who were in different institutions at the time of the outbreak of full-scale war. All of them spoke about the fact that they didn't receive available information about the beginning of hostilities, rescue methods, and evacuation conditions. Actually, I will run here. The fate of people who lived in various institutions and ended up in the Russian occupation is generally unknown. There is no exact information about the number of people from institution in the occupation. For example, we know a little bit about the Mikhailivsky psychoneurological boarding school in Zaporizhia region. The General Staff of Armed Forces of Ukraine reported that the Russian military took about 200 people to a unknown destination from this boarding school. All employees of the medical facility were fired, and Russians are preparing military hospital in the territory of boarding school. Unfortunately, it is precisely because of the reasons that full-scale invasion, but civil society, which works in the field of human rights protection, actively spoke about the need to have deinstitutionalization reform. And Ukrainians' course towards European integration has only strengthened this. And the reform starts from below. A number of parents organizations, for example, NGO Family for Persons with Disabilities or NGO Seeing with the Heart, announced the creation of houses or apartments for assisted living. You can see photos of these houses in the slides. And also the NGO Dream Workshop in Ukrainian Майстерня мрії has already opened 2 houses for supported accommodation in Lviv. Their phenomenon consists in the fact that the residents of their houses are precisely young people with intellectual disability who lived before in boarding facilities. Actually, I really believe and I want this progress to continue. And I, from my part, plan to delve deeper into studying the process of personal deinstitutionalization of people with intellectual disability who lived in assisted living facilities right now. Yeah, here's me and my friends who lives in this assisted living houses in Lviv. Thank you for your attention. תודה רבה דוקטור חנה. הסוגיה הזאת של המוסדות שאת מעלה פוגש אותנו בישראל דווקא בעמדה אחרת. אנחנו מרגישים שהמגמה היא של נסיגה אחורה מדיור בקהילה ואיזושהי חשיבה שהמוסדות זה המערך שיותר קל למדינה לנהל במצבי חירום ופינוי. אז זה מעודד לשמוע על המגמה השונה באוקראינה. ונתחבר לזווית שאת הבאת גם על תיאטרון, ואנחנו בעצם מהחיבור הזה רצינו להביא את הזווית של אנשים עם מוגבלות ואנשים עם מוגבלות שכלית ספציפית בהקשר של המלחמה כאן אצלנו, ואני רוצה להציג את הדוברות והדוברים הבאים שלנו.
אז יש לנו אורחים מקבוצת התיאטרון של כנפיים, שזה מרכז תרבות ואומנות, בו יוצרים אומנים המתמודדים עם מוגבלויות שונות, בתחומים של תיאטרון, מוזיקה, אומנות פלסטית, וידאו וכתיבה, ויציגו כאן אצלנו רינה פדווה, שחקנית, בימאית, כותבת והמייסדת של כנפיים, עמותה כי באומנות אין מוגבלות, זה הסלוגן שלה, ועומר שמר, כוריאוגרף, שחקן, בימאי ופעיל חברתי, הוא שותף ביצירה של תיאטרון כנפיים, סיוון סלמה, שחקנית כנפיים ודוברת של התיאטרון, ואור ברטור, שחקן כנפיים ובוגר הפרויקט של לימודי תיאטרון בניסן נתיב. כן, אותה, זה בסדר. השם שלו אור. מה זה? השם שלו אור. אור ברטור, תת עם אור ברטור. אור ברטור. זה מי שאני. תודה רבה. אז בבקשה, נעבור אליכם. אוקיי, שלום לכולם. שמי רינה פדווה, אז אני לא אחזור על בניית כנפיים, אני רק אגיד שבכנפיים אנחנו יוצרים תיאטרון מאוד מיוחד, אנחנו לא משתמשים במחזות מהכתובים, אנחנו כותבים לבד את המחזות שלנו. יש לנו הצגה שהיא הצגת המלך שלנו, ששמה כפית של זהב, ואנחנו מסתובבים איתה בארץ ובעולם. ייצגנו את ישראל ואת עצמנו בפסטיבלים בברלין, פעמיים, היינו בבלגיה, היינו ברוסיה, היינו בעוד מקומות, וגם הגענו להופיע בהבימה. אנחנו עובדים כנפיים, עובדת בתל אביב מתוך בחירה. שם מרכז האומנויות של הארץ שלנו, אנחנו עובדים שם. יש לי עוד קבוצת תיאטרון עם אנשים עם מוגבלות שכלית במוזיאון ישראל. הבחירות של המקומות הם מאוד חשובים לנו. יש לנו סטודיו בתל אביב שעובדים בו מרב הקבוצות תיאטרון של הפרינג' וגם התיאטרון הרפרטוארי עושה בו חזרות לפעמים, ואנחנו גאים בזה שבאים לעבוד אצלנו או איתנו. עובדת איתנו גם שירה גפן, היא מתמללת וכותבת את הטקסטים שאנחנו מביאים. עומר, תציג את עצמך. אז אהלן, אני עומר שמר. כמו שהציגו אותי, אני יוצר ושחקן וכוריאוגרף לתיאטרון. אני פעיל חברתי גם בעמותה שנקראת החזית הוורודה, ואני גם אח של לירן. לירן, אחי הגדול, הוא מוגבל שכלית, ולמעשה המציאות של הקרת השונה היא מציאות שנולדתי לתוכה, ומן הסתם מלווה אותי כל החיים. בגיל 18 אני בחרתי לעשות שירות לאומי בהוסטל של אוטיסטים של אלו"ט, זו הייתה הדרכה חברתית וסיעודית, וככה התחברתי עוד יותר לכל העניין של החינוך המיוחד, ובבגרותי באמת הלכתי לעולמות התיאטרון, ולפני 3 שנים קיבלתי הצעה להצטרף לרינה לתיאטרון כנפיים, וזה התיישב לי כמו כפפה ליד, כי היה לי חסר ההתעסקות עם האוכלוסיות השונות, וזה בדיוק היה לי מדויק, וממשיך להיות מדויק עד היום. אז זה בערך מה שהביא אותי לעבוד, זה בהחלט הקרבה גם המשפחתית שלי וגם הזיקה שלי החברתית, לעבוד עם אוכלוסיות כאלה ואחרות. אז אנחנו נשמח לשמוע את סיוון. סיווני, את איתנו? איתנו, כן, אני רואה אותך. תציגי את עצמך. סיוון, כנראה שאת צריכה לפתוח את הרמקול. סיוון, עד שתפתחי את הרמקול, אור, תציג את עצמך בקצרה. שמי אור ברטור,
זה אמרנו, יש לי תעודת גמר מן הסדנה של ניסינו נתיב, והצטרפתי לתיאטרון כנפיים לפני שנה או מעט יותר. אוקיי, ואנחנו עוד מעט נשמיע קטע שכתבת נכון. בעניין שלנו, של ההתייחסות שלנו למלחמה. אנחנו פועלים המון שנים עם שחקנים שעזבו אותנו לצערנו כי נפטרו או חלו, עם שחקנים חדשים שהצטרפו אלינו, וכמו שאמרתי קודם, אנחנו מתייחסים, כל ההצגות שלנו, דרך אגב אתם מוזמנים, אנחנו עכשיו עושים הצגה במרחב הציבורי, אנחנו מגדירים את ההצגה מוגדרת כמפעל, המקום מוגדר כמפעל לייצור כרומוזומים, אנחנו עושים את זה בחנייה של הסטודיו שלנו, בתוך הסטודיו, בחוץ, בקומה למעלה, בקומה למטה, זה מופע זז, אינטראקטיבי, ועשינו מופע אחד ביום שלישי שעבר, וזכינו להצלחה מאוד גדולה, ואנחנו עכשיו פתחנו סדרה של מופעים, אני אשלח אחר כך לאן שתגידו לי, או אתם תיצרו קשר איתנו, אם זה מעניין אתכם לבוא לראות. ובתוך כל החזרות האלה פרצה לנו המלחמה, והסטודיו שלנו הוא יפהפה, אבל הוא בתוך מקלט. אז אנחנו החלטנו שאנחנו מספיק בטוחים לעבוד בו. אבל החברים, השחקנים, מאוד מאוד רצו להגיע, אבל היו מושפעים מהמדריכים שלהם, מההורים שלהם, חלק פחד, חלק הגיע, ולא הפסקנו לעבוד אף יום, לא במלחמה ולא בקורונה. אז היינו או בזומים, או תכלס גם בתוך המקלט ועבדנו. והחבר'ה העצמאים ברובם, שהגיעו לסטודיו לעבודה, יצרו קטעים, כמובן שגם מתוך הלב שלהם, אבל גם מהלב שלנו. כי מנחה או מורה הוא משפיע על השחקן. אז אני מציעה שנתחיל לראות קטע אולי אני אסביר עליו רגע? כן, כן, עומר. תודה. אז באמת המלחמה ערערה את כולנו, והיה לנו מאוד מאוד חשוב להמשיך בקשר ישיר עם השחקנים, לא פספסנו אף מפגש, המלחמה כאמור פרצה בשבת, וכבר בשלישי של אותו שבוע פתחנו זום במוסדות השונים שבהם הם נמצאים, והתחברנו עם כולם. לאורך התקופה גם, כי בהתחלה אפילו למקלט לא הגענו, אנחנו נסענו ברחבי גוש דן למקומות השונים שבהם הם גרים, והיינו איתם בקשר בין אישי רציף ופיזי, וגם כשהתחלנו לחזור למקלט, אז הקבוצות שלא היו איתנו פיזית, עשינו את זה היברידי ופתחנו גם זום. אנחנו מאוד דיברנו את הדברים, מאוד עיכלנו אותם בכל רם, כמובן לא עלתה אפילו לרגע מחשבה של לנסות לטאטא את הדבר, אבל מצד שני כן לעשות את הדבר תואם. ואחד הדברים שהבנו זה שבשביל להבין מה תואם ולא תואם זה לשאול מה אתם יודעים. ולפי זה אנחנו ניווטנו את השיחות, ואחרי מפגש אחד התחלנו גם לעשות אינטרפטציות אומנותיות לכל המצב שבו אנחנו נמצאים. אחד הדברים שמאוד היו חזקים מבחינתי בחודשים האלה, זה שירים שפתאום כל שיר הוא מאוד מרגש ויש לו משמעות וכל הדבר הזה, והחלטנו להביא בתחילת כל חזרה, בתחילת כל מפגש, שיר. לשמוע שיר, פשוט לעצום עיניים ולשמוע אותו, ולאחר מכן לתת לו אינטרפטציה בגוף, בתנועה, במלל אם רוצים.
אז לדוגמה השתמשנו בשיר הביתה של ירדנה ארזי, שעשו לו גרסה מטורפת בקיסריה, עם משפחות חטופים ונגנים וזמרים מכל הארץ. שמענו את זה, רקדנו את זה. שמענו את ימים של שקט, אחרי שהיה לנו דיון סוער בעניין החטופים, ייחלנו לשקט, וזה פשוט מילא לנו את הלב, ורקדנו את זה. וגם, זה מה שנראה לכם עכשיו, נטע ברזילי לקחה את השיר נערי שובה אליי של מרגול, ועשתה לו אדפטציה מצמררת ברוח התקופה. אחד הנגנים של נטע אחיו חטוף, ופשוט שמענו את זה. האמת ששמענו גם את הגרסה של מרגול, ואז שמענו את הגרסה של נטע, וזה היה ממש הלם לחשוב בכלל שזה אותה יצירה מוזיקלית. אז אנחנו עכשיו נראה לכם קטע שבו אנחנו שומעים ברקע את נערי שובה אליי של נטע ברזילי, וביטוי פיזי של השחקנים שהם שומעים את השיר. הבטחת כי תשוב כבר חלפה שנה, שחר הפציע הוא לא הגיע. מתי תשוב אליי? עברת דרכים וטלטלה, אנא אלי שמור נעליו. נתתי לו כל שעה, רקמתי לו בחוצה. אשמור לי למשמרת את אהבתי, אוי נערי מתי תשובה אל ביתי. אשמור לי למשמרת את אהבתי, אוי נערי מתי תשובה אל ביתי. זר שושנים קלעתי מפרחי גנים, עטרת ותפארת לראש חתני. שחר הפציע הוא לא הגיע. מתי תשוב אליי? אבק דרכים וטלטלה, אנא אלי שמור נעליו. נתתי לה כל שעה, רקמתי לו בחוצה. אשמור לי למשמרת את אהבתי, אוי נערי מתי תשובה אל ביתי. אשמור לי למשמרת את אהבתי, אוי נערי מתי תשובה אל ביתי. אשמור לי למשמרת את אהבתי, אוי נערי מתי תשובה אל ביתי. אשמור לי למשמרת את אהבתי, אוי נערי מתי תשובה אל ביתי. אני רק תודה רבה. אוסיף
שהרקיות האלה, אנחנו מהשיר שהוא הסתיים ברקיות, נכנסנו לסשן של 10 דקות רק רקיות, וזה פשוט היה עוצר נשימה. כי החבר'ה שלנו, השחקנים שלנו, מתבטאים מאוד מאוד חזק בתנועה. הרבה יותר חזק בתנועה מאשר במילים. לא כולם. אור, למשל, כתב קטע שהוא מתייחס למלחמה, אבל תשמעו לאיזה ולמה, ותמצאו את ההקשרים. אור, בבקשה. על מלחמת העולם האחרונה, ועליה בלבד, או כמעט בלבד, אומרים בדרך כלל לזכור ולא לשכוח. לזכור ולא לשכוח. זה הקים לתחייה את 7,200 הרבבות שנהרגו בה. זה מנע את השואה בסוריה. זה מנע מרוסיה, או בשמה הרשמי, הפדרציה הרוסית, לנסות לכבוש את אוקראינה. זה מנע ממגדלי התאומים להתמוטט. אני בטוח שאך ורק מיעוט שבמיעוט אינם יודעים את המענים לשאלות האלו, מה שמעלה את השאלה, מאיזו סיבה לזכור ולא לשכוח? לאיזה צורך לזכור ולא לשכוח? זאת ועוד, רק אלה, ברור לחלוטין שאלה ששרדו את מלחמת העולם האחרונה, ודאי יזכרו אותה, זה ברור. אבל אלה שנולדו אחרי מלחמת העולם האחרונה, לא יוכלו לזכור אותה. כי חוויות שלא חווים אי אפשר בכלל לזכור. ומבין אלה ששרדו אותה, כמה נשארו עדיין בחיים בימינו? לא כל כך הרבה. הפטירה היא בלתי נמנעת והיא גם בלתי הפיכה, ואם היא תישאר בלתי נמנעת ובלתי הפיכה, מה שהיא היום, אם כך זה פשוט יישאר בשלב מסוים, אף אחד מאלה ששרדו את מלחמת העולם האחרונה יותר לא יישאר בחיים, ואז לא יהיה יותר אפשר לומר עליה לזכור ולא לשכוח. תודה רבה, אור. בבקשה. כשאני ביקשתי מאור לפני כמה ימים, אם הוא יכול להכניס גם את המלחמה הנוכחית לתוך המונולוג שלו, הוא אמר לי, יהיה אותו דבר, ואני לא רוצה להכניס. אז אני חושבת שהדברים שלו גורמים לנו לחשוב. ואני לא רואה את סיוון. סיוון, את נמצאת ב... סיוון? נמצאת, כן. יופי. כן. את קודם רצית, סיוון, תלכי קצת אחורה מהמצלמה, קצת אחורה, שירו אותך. ואת יכולה לספר במשפט אחד או שתיים מה תפקידך בתיאטרון? דוברת התיאטרון, משתתפת בטלוויזיה אם צריך, ומספרת בכלל מה זה תיאטרון בשבילי. ומה זה התיאטרון בשבילך? קריירה. זה נכון, כי את עושה באמת קריירה, כי מעבר לזה שאת משתתפת איתנו בהצגות, את נפגשת לבד עם תלמידים, ומספרת כן. על עצמך, ויש לך מונולוג ארוך, שהיום לא נשמיע אותו כי אין לנו זמן, אבל יש לך מונולוג ארוך שבו את מספרת ומתארת איך את מחפשת עבודה, ומה קורה לך בדרך. כן. אני שואלת אם יש לנו זמן לראות את הקטע השני שלנו? ועם זה נקנח. כן. לא, עם המונולוג של... המונולוג... כן. זה אותו קטע. כן, יש לנו זמן? אני רגע אקרין את הסרטון, אני רק אגיד שיש בו ריצוד של אור בצד שמאל, למי שזה רגיש לזה, אז שתדעו. אוקיי. למה אני לא מצליחה ללחוץ פה?
אוקיי. אני רק אגיד בינתיים עד שזה יעלה, שזה קטע אימפרוביזציה שעשינו ממש על המלחמה, כשהייתה אזעקה בחוץ, אזעקות בתל אביב, אנחנו היינו בפנים, שמענו בומים, שמענו את האזעקות, והשחקנים שלנו עלו על הבמה, והתחילו אימפרוביזציה. וזה צילום, אתם יודעים, צילום לא מקצועי, של מצלמת טלפון רגילה לגמרי, שפשוט התרגשנו כל כך שצילמנו את הקטע הפרוביזורי. זה עובד? 3, 2, כן. 1, גו. לא רוצה להיות עדתות, לא רוצה להיות עדתות, לא רוצה טלוויזיה, לא רוצה עדתות, עדתות לא רוצה. פריז. יואב. עמדות, אתיות, נראים, עמדות, אתיות, תל אביב. פריז. חפש יפן. שוב. פריז. לא רוצים יתמות, לא רוצים אלמנות, לא רוצים שכול, לא רוצים אבל, לא רוצים לוויות, לא רוצים פיגועים, לא רוצים מחבלים. לא רוצים יתמות, לא רוצים אלמנות, לא רוצים שכול, לא רוצים לוויות, לא רוצים אבל, לא רוצים פיגועים, לא רוצים מחבלים. פריז. מזרח מערב, צפונה, אשקלון, עיראקי, רוסיה, פולניה, פולין. כולם ביחד. לא רוצים יתמות, לא רוצים עדתות, לא רוצים שכול, לא רוצים לוויות, לא רוצים אבל, לא רוצים פיגועים, לא רוצים מחבלים. לא טלוויזיה. מוסקבה, אושר. לאט לאט תתחילו לנוע. אתם יכולים להשתחרר מהקיר. זהו, אנחנו נעצור פה ונאפשר לסיוון להגיד את המונולוג שהיא החליטה באותו קטע לתת. בבקשה, סיוון. סיוון, תתרחקי קצת מהמצלמה. תודה. כשהלב בוכה, רק אלוהים שומע. הכאב עולה מתוך הנשמה. אדם נופל לפני שהוא שוקע. בתפילה קטנה חותכת הדממה. שמע ישראל אלוהי, אתה הכל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט. וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוהי, עשה שלא אפחד. הכאב גדול, ואין לאן לברוח. עשה שיגמר, כי לא נותר בי כוח. תודה רבה, סיווני. את מושתקת, זה לא... רינה, רק לא שמעו אותך?
את על מיוט, רינה. רינה? רינה, לא שומעים אותך. הנה עכשיו לא שומעים את רינה. הנה, נכון, גם אני חוטאת. מאותגרת טכנולוגית. תודה רבה. אני אומרת תודה רבה לעומר. אתם מוזמנים לראות את המופע שלנו אם הסתקרנתם. אני יכולה לספר לכם שבמופעים שלנו אין מצב שקהל לא יעמוד, יצעק ויצחק ויבכה, ויצעק בראבו 5 דקות, כמו באופרה בלסקאלה, משהו כזה. אני יכולה לספר לכם שלאחרונה, דקה לפני המלחמה, הופענו בפסטיבל עכו, וקצרנו הצלחה גדולה, הופענו בהבימה, וכרגע המופעים הם בסטודיו שלנו, ואתם מוזמנים להגיע אלינו ולהיות שגרירים שלנו, תיאטרון כנפיים. אני אגיד עוד מילה אחת, כאמור המופע הזה שאנחנו מדברים עליו, מתקני עולם, זה מופע שאנחנו עובדים עליו כבר כ3 שנים. עומר, 3 שנים איתך, 3 שנים לפניך, 6 שנים אנחנו עובדים עליו. 6 שנים, מהמם, יותר... לא, זה מראה שזה מלאכת מחשבת. כן, כן. ואנחנו לא התקשרנו. נכון. ולהגיד שבאמת בהתחלה מאוד התעסקנו בעניין המלחמה, ובאיזשהו שלב הבנו שבמקביל למלחמה אנחנו רוצים לחזור לאיזושהי שגרה, וגם קלטנו שיש כל מיני קטעים שהם כמובן לא באופן ישיר ספציפית לאסון שפקד אותנו, אבל באמת כמו שהשירים הכל מתכתב, גם פה הרבה דברים מתכתבים, והתחלנו לחזור לעניינים. היינו אמורים לעלות באוקטובר, מיותר לציין למה זה לא קרה, ובהחלט באמת עלינו שבוע שעבר, וזו רק ההתחלה. בהחלט מוזמנים ומוזמנות. תודה רבה. תודה רבה שאירחתם אותנו. תודה רבה רבה לכם, זה היה מאוד עוצמתי וחזק. ואני פותחת עכשיו את שלב הדיון, מוזמנים ומוזמנות להפנות תגובות, שאלות, גם לדוקטור חנה וגם לכנפיים. שמואל, אני רואה אותך, אני רק אולי אביא את השאלה קודם כל של נגישות ישראל, שמופיעה פה בצ'אט. דוקטור חנה, this is for you. Thank you. What was the level of functioning of the interviewees? How did they feel about being denied information about the situation? Did they express dissatisfaction? This is from Access Israel, that actually did a significant project in the Ukraine. It's an Israeli organization that worked in the Ukraine also during the invasion. Thank you. Thank you for the question. It really depends how the person with disability really involved in social networks and different messengers. If a person has gadget, this person really can involve to really a lot of news and check some information and can ask more questions about what is happening and what to do next to the parents, to the caregivers, or to the assistants in the organization who provided daily care. By the way, if person doesn't have any gadget, just spend all time mostly with relatives, it really depends how they really deal with person with intellectual disability. What I can see, most of my respondents, as I mentioned, they grow up in families, and families provide really hyper care for them. And mostly if they don't have gadget,
any networks in organization or just community, different community for people with disabilities, they can get information only from relatives. And most relatives really just mute all of information about Russian-Ukrainian war. And it really depends. If the family live in the west part of Ukraine, it's kind of safe a part of Ukraine, and it's really it's easy not to talk about war, you know, just mute news, etc. By the way, families who stayed in the really nearby to front line, or they experienced occupation, they have to talk about the war, and they really want to explain how to deal with it, how to overcome dangers, how to talk with Russians if the city is occupied. But it's also depends if they have really opportunity to use gadget or internet, because my colleague from the organization, which it's human rights organization for people with intellectual disabilities, they provide special trainings for people with disabilities in plain language, what to do during the war, during the air alarm, how to get to the shelter, etc. But really, during the end of February and March 2022, almost North Kiev region was occupied, and they really didn't have any internet connection. And it's I talk a lot. It really depends on parents, because most of my respondents live with parents, how they can explain about the war and what to do during the war. But what I can say, most of my interlocutors, they know about the war, they know how to deal during the war, but also as actors of Wings Theatre mentioned today, my colleagues from the theater that I take place, they also afraid when the air alarm had started, and they really afraid during the process to run to the shelters. Therefore, we decided to do to meet in the shelters during our preparing for our performance. Thank you, חנה. אור וסיוון, אתם תרצו להוסיף מהזווית שלכם על הידע, מאיפה אתם קיבלתם ידע על ההתרחשות של המלחמה כאן אצלנו, ואולי גם כמה התיאטרון היה זירה לקבלה של ידע ולעיבוד שלו. גם מתיאטרון כנפיים. כן, כן. וגם שמעתי על מערכת כיפת ברזל שנטרלה לה את הפגזים. באמת, כל המצב הזה עורר בי כמות אדירות של זעם, מיאוס ותסכול. אבל אני בטוח שיחזירו בסוף את כל החטופים ואת כל השבויים, ולא יהיו יותר מחבלים בגבולות. אני בטוח שזה העידן הזה שיש מחבלים בגבולות, אני בטוח שהעידן הזה עומד בקרוב להסתיים, וארגונים של מחבלים לא יהיו יותר, ישמידו אותם לחלוטין. אני בטוח שזה עומד להיות. אני בטוח שזה מה שיהיה. רינה, לא שומעים אותך? רינה, את על מיוט? נכון, אני רואה, היא מושתקת, אני חושב, אור, אתה גם רואה טלוויזיה, נכון? אתה רואה חדשות? אני עצמי אחרי החדשות, אני לא כל כך עוקב, אבל אני ממש בטוח, אני יודע שהמחבלים רוצים שאנחנו נשקשק מפחד מפניהם במקלטים ובמרחבים המוגנים, ולכן החלטתי בשיא המודעות לא לפחד מפני המחבלים. פשוט כך. שלא נעשה את רצונם. סיוון, אתה לקו פה? סיוון? סיוון?
טוב. סיוון, אם תרצי להוסיף, זאת מוזמנת. אני יכולה להוסיף שמאז המלחמה בכלל, גם עוד איזשהו מעון שמשתתף, הוא בכלל לא היה בכל המלחמה, והמעון שמשתתף בנתניה הוא לא היה בכלל, כי זה מעון שחייב מלווה שיהיה איתם, אז הם לא היו כמעט בכלל, רק בזמנים האחרונים הם כן הגיעו, אבל רוב הזומים במלחמה זה התחיל כן, שמאז שהייתה מלחמה עשו הרבה זומים ודיברו בכלל, רינה דיברה שכל שחקן יגיד מה זה המלחמה בשבילו. בשבילי זה היה סיוט שאני רגע לפני הפלגה שהייתי צריכה ללכת, אני שומעת פתאום צפצופים ואני לא מבינה מה זה, רק אחר כך בכלל נודע לי שזה אזעקה. זה היה ממש סיוט בשבילי כל הדבר הזה. ועוד איך סיוט. ונחשפת לאיזשהו ידע ממשפחה, מהחדשות, טלוויזיה? מהחדשות אני כל הזמן שומעת הורים של חטופים שבוכים על הילדים שלהם, שזה סיוט בשבילהם, או כבר הרבה חיילים אני שומעת שנהרגים בכל המלחמה הזאת. הרבה חיילים שנפטרו, שזה צער בשבילי גם על החטופים, שהנה תראי עד עכשיו הם לא מוציאים אותם ולא מדברים בכלל, מתי כן מתכוונים להוציא אותם. כן, החדשות הן קשות, זה אין ספק. שמואל, אנחנו נעבור לשאלה או לתגובה שלך. בבקשה, שמואל. כן, אני רוצה דווקא להגיב לא לחלק הראשון, אלא דווקא לחלק של קבוצת התיאטרון שדיברה כרגע. אני חושב שבעצם השימוש בתיאטרון בזמן מלחמה יכול במידה רבה לסייע לשיפור מה שנקרא well-being, לשיפור רווחתם של אנשים עם מוגבלות שכלית ובכלל אנשים בעלי מוגבלות, ובייחוד כאשר האנשים האלה בעצמם, כפי שראינו כאן בדוגמה שהופיעה לפנינו, כשהאנשים האלה בעצמם משתתפים בתיאטרון, בהצגות, בכתיבת מחזות, ואני חושב שאת השיטה הזאת דווקא עכשיו אחרי 7 באוקטובר צריך לפתח ולעודד שגם אנשים בעלי מוגבלות שכלית בעצמם ישתתפו כמה שיותר בפעילות תיאטרלית, ושבכלל גם קבוצות תיאטרון אחרות יבואו להופיע בפני הקהלים האלה, וכך יהיה להם יותר קל לפתח חוסן ורווחה חברתית ונפשית במצב שאנחנו חווים היום. אני יכולה להוסיף שגם אומנים מעידים על זה, אומנים שמופיעים בפני מפונים או בפני חיילים וכולי, שהם אומרים זה עוזר לי. זאת אומרת, כשאני מופיע זה עוזר לי. אז כל אומן כשמופיע ומביא את הדברים שלו, זה גם כלי לעצמו. כן, אם אני אמשיך את אותו סוגיה שאתה מעלה, שמואל, אני חושבת שזה מתחבר למה שחנה פה אמרה, על איך לראות במשחק ובהשתתפות בתיאטרון, בין אם משולב ובין אם לא, לראות בזה זירה של active participant, של לראות בזה זירה של פעילות אקטיבית, שמאפשרת תרומה לחברה, לקהילה הרחבה, וגם הסוגיה של קהילה, כמה היא חשובה במלחמה הזאת, זה כל כך מורגש לנו, שהחוסן החברתי נורא זקוק לקהילה, קהילה שתאפשר את החיבוק, את העיבוד של הדברים, את ההרגשה שלה ביחד, שאנחנו לא עבודים עכשיו במציאות כל כך כאוטית,
הפעילות של קבוצת תיאטרון שממשיכה לאורך זמן ונפגשת ועובדת ומגיבה למציאות. אני יכולה להגיד לך שנייה שבכלל תחשבי, עזבי את המלחמה עכשיו, בזמן הקורונה, קחי לך לדוגמה שאני מרגישה שהמלחמה יותר גרועה מהקורונה, היה סגר, אי אפשר היה בכלל להתראות, תנסי לחשוב גם על זה שדוגמה עם המלחמה, אם המדינה הייתה בסגר בכלל, לא היה אפשרות לשום תיאטרון, שום כלום, אפילו בתי ספר לא. תנסי להסתכל גם על זה, מה היינו עושים שהיה את הקורונה, איזה סגר היה. שבעצם אתם המשכתם את הפעילות התיאטרונית שלכם גם בזמן הקורונה, נכון? זה מה ש... כן. סגר אין, לא היו יוצאים בכלל, סגר אין, לא יוצאים. לא, עשינו אבל... דרך הזום. הייתה פעילות בזום קבועה. פעילות בזום, אבל לא בתיאטרון עצמו, פעילות בזום. נכון. כן, זה באמת תקופה של משברים עולמיים שאנחנו ככה חווים, ויש משהו בעוגן של הקבוצה של תיאטרון, שנראה לי נורא מסייע לחוסן. בהחלט. לגמרי. בזמן הקורונה סיפרו לנו, אנחנו עובדים עם אנשים מגבולות נתניה בערך עד גדרה. וסיפרו, אנשים שעובדים עם האנשים שלנו אמרו שהם מחכים לשעת זום הזו שבוע שלם. זאת אומרת, זה היה עוגן מאוד רציני. חנה, את גם כן מזהה תופעה דומה באוקראינה, שיש איזושהי חשיבות לקבוצת התיאטרון, או לא יודעת, לקהילות אחרות של אנשים עם מוגבלות, שמאפשרים את התמיכה לאורך זמן במצבי משבר? I think Nili, first what I want to say, as I wrote to you Nili and Shirley, actually last week I interviewed the theater, the participants of theater, inclusive theater wings, also wings from my native city Lviv. And it's so interesting that they use the same name as your theater. And what I see now, we actually I see a few initiatives that use special method. They call themselves theater of changes. And they use special method how to work with traumatic experiences via theater. And they work with different vulnerable groups, people with intellectual disability, people with another types of disability, parents of children with disability, IDPs, etc. Different vulnerable groups. And they are prepared like in the end of last year, they work with people with intellectual disability and they prepare the performance house. Home, not house, home. It's better to say home. Actually, you mentioned about home today when you talk about your performance. What I see, the narrative of home really very usual arise in my interviews and when we work in the theater too. And actually, this performance home, who prepared my colleagues from the theater of changes, it was how change the feeling of home after the broke out full-scale invasion, and also how they want the home to be, especially in the terms of the deinstitutionalization. In Ukraine, because actors who took a part of this performance, they have started to live in assisted housing in Kyiv. And it's like the reflection have to start to live in assisted houses, because previously they used to live in families. And it's really like a great experiences. How can you reflect about the war?
But in Ukraine, what I can say, we don't have a lot of theaters of people with disabilities. Mostly it's parent initiatives. And when parents are going to be older, mostly these initiatives are closed. It's pity, but we will see. Because now me and my colleague Sarah Phillips, we are really conduct data about the inclusive culture initiatives in Ukraine. What are working during the full-scale invasion. And what I see, most of these initiatives are theaters. Not a lot of artists, not a lot of dancers. Mostly this is theaters. And I think it's like really a tool how you can reflect about your traumatic experience, and how you can to wear another role that you have in the society, especially in the society with a lot of challenges for people with disabilities. Thank you. Thank you, חנה. את מזהה איזושהי ייחודיות שיש לתיאטרון לעומת זירות אומנות אחרות בהקשר של טראומה, שמעניין אם גם אתם נפגשתם בזה. תרצו עוד מילה אחרונה לסיום? תודה. תודה רבה. אז תודה רבה לכולכם. תודה רבה דוקטור חנה, תודה רבה רינה, עומר, סיוון ואור, תודה רבה לכם. ואנחנו מאוד שמחים על ההזדמנות הזאת שהייתה באמת להרחיב קצת יותר על אנשים עם מוגבלות שכלית בזמן מלחמה, וגם לראות את היתרונות המשמעותיים שיש למרחב התיאטרון במציאות כאוטית וטראומטית. מוזמנות ומוזמנים להתעדכן בפעילויות הבאות שלנו. כמו שאמרתי, יש את הקורס קולוקיום שהולך להתחיל בחודש מאי. גם כן מוזמנים להצגה שככה עכשיו נפתחה של כנפיים. תודה רבה לתמר ספיינר, המתמללת שלנו, שעשתה עבודה נהדרת ואפשרה לנו באמת גם הנגשה לשפה העברית. ותודה רבה לצוות, המרכז ללימודי מוגבלות, להדר קובי, לדוקטור ענת גרינשטיין, לפרופסור שירלי ורנר ולפרופסור רוני הולר, שעבדו פה ויצרו את המפגש הזה יחד איתי, ושהלוואי ויהיה לנו בשורות טובות. תודה רבה לכולם. הכי חשוב, תודה רבה. להתראות. להתראות, תודה. תודה רבה. Thank you.